אז אנחנו בפרק ב', ואתה אמרת שמשהו בנו שותף לפעולה הזאת שהפכנו להיות קורבן. אל תשכח שזו האשמה מאוד קשה, אבל אני כן רוצה לקבל חד את זה, כי משמעית. כל מה שנשאר לנו לעשות זה להתגונן. אנחנו חייבים להבין איפה הדברים אצלנו, איפה אותם נקודות אצלנו שהופעלו או יכולים להיות מופעלים, ואנחנו עלולים להיות קורבן. זה מה שכל בן אדם יכול לעשות. להבין איך מפעילים אותו. איך לא... ואז, ואז לצאת ממצב מגננה, אוקיי? זאת אומרת, יש כאן שני שלבים אפילו. אחד זה הזיהוי של המנגנון או הטכניקות שמופעלות עלינו. רגע, בשביל הצופים שהגיעו רק לפרק הזה, אנחנו מדברים על כתות שמתמחות בניצול של בני אדם. הרבה פעמים זה הולך לשם של כת השטן, או עוד מדברים על פדופיליה, כל מיני דברים כאלה, אבל בגדול אנחנו מדברים על כתות שבאופן סיסטמטי מנצלות בני אדם בכל מיני דרכים. מנצלות, ובסוף זה מגיע למיניות, וזה מגיע גם לחיים ומוות. זה מגיע למיניות, זה מגיע להומוסקסואליות, ניצול קטינים, זה מגיע לפדופיליה, זה מגיע לסדיזם, זה, ה, ה, זה כמו הדארק ווב, כאילו, אתה יודע, אם אתה בווב, אתה רק שמעת על הדארק ווב, אתה לא רוצה, אתה יודע שסוחרים שם בנשק ובילדים ובסמים, זה לא בשבילך, זה, זה כאילו ש... גם לא קרוב אליך. כן, אבל זה כמו התת מודע שלנו. אני אעשה רגע, אני אעצור רגע, אני אלך רגע צעד אחורה. כן. אני ואתה עכשיו משוחחים. אתם שם בבית, איפה שאתם, מאזינים, או צופים ומאזינים. אוקיי. אתם צופים ומאזינים, ואתה משוחח איתי ואני משוחח איתך במודע. אנחנו שומעים, מגיבים, מפענחים, מפרשים, מגיבים וכן הלאה, מחליפים רעיונות או מחליפים דעות. אוקיי. רוב הפעילות שלנו נעשית בתת מודע. וזה יש הרבה ראיות, הוכחות, ואתה יודע, כל מיני גרפים וכל מיני צילומי מוח שהראו את זה, ואני יכול לתת פה הרבה דוגמאות, אבל פשוט ניקח את זה כרגע כאקסיומה, שרוב הפעילות המוחית שלנו מתבצעת בתת מודע. אין לנו מודעות לרוב הפעילות המוחית שלנו, אוקיי? עכשיו, לימדו אותנו שהשכל, כלומר החלק המודע כרגע אני מדבר עליו, הוא חשוב. ובו צריך להתרכז, זאת אומרת, עכשיו אני אלך, גן ילדים, בית ספר, אוניברסיטה, כל זה, זה רק שכל. זה רק הפעלה של ה-2% או 10% מהמוח, אוקיי? מתרכזים רק בו. אני בא ואומר, לא אני, זה לא שלי, כן? אבל אני בא ואומר, רוב הפעילות היא בעצם בתת מודע. סבבה, בוא נסכים על זה לרגע. באופן דומה, כל מה שאנחנו רואים, נגיד עכשיו בארץ, אוקיי? שגלוי, שנמצא בתקשורת, למרות שבשנים האחרונות יוצאים הרבה סיפורים, כאילו מהתת מודע שלנו, הקולקטיבי הישראלי, למודע. חשיפה, מרגל, והוא ידע, וקטר, ופתאום ראש השב"כ, וראש המוס, פתאום כולם, אנחנו מתחילים לגלות, אולי לא כולם, אבל מתחילים לגלות ולשמוע, שמהתת מודע הקולקטיבי שלנו, מגיע למודע סיפורי רפש, שלא ידענו בכלל שקיימים. ופתאום אנחנו מגלים בתוכנו בוגדים, ושוחד, וסחיטה באיומים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. באופן דומה, עוד פעם, אם אני אלך לפרט, לאותו קורבן, או ילדה, שבאו ועשו עליה מניפולציה, או ביצעו בטכניקה לפיצול אישיות. נגיד, קוראים לה רינת, סתם שם. ורינת ילדה קטנה וסבבה והכל טוב, אבל בתוכה יש עוד 17 אישיויות. אבל רינת, כשהיא רינת, היא חיה את רינת. בהינתן סימן מסוים, מראה מסוים, צליל, צבע, קול, ריח, או שילוב שלהם, אוקיי? פתאום בא החוצה נופר, או יסמין, או יוסי, לא משנה עכשיו בן בת, כן? אבל יוצא החוצה דמות אחרת שהייתה קבורה שם, בתת מודע. רק פה זה נעשה על ידי קריאה, כמו מנצ'וריאן קנדידט, למי שראה את הסרט עם דנזל וושינגטון לפני 15 שנה, לא יודע כמה. רוב הפעילות של רינת היא ב-17 פיצולי אישויות שגרמו לה בגיל צעיר. גם בבגרות שלה. עכשיו, היא סובלת מה-17, שוב, אני סתם לוקח רינת ושמות, הכל בדוי ורק כדוגמאות, כן? היא סובלת מהתת מודע הזה, מה-17 פיצולי אישיות, היא סובלת, אבל היא לא מבינה ממה היא סובלת. המודע של רינת לא מבין, היא לא יכולה לתפוס ולהבין את התת מודע. באותו אופן, אני חוזר שוב לקולקטיב הישראלי, שאנחנו כקולקטיב ישראלי,
אנחנו העם הנבחר, יש לנו מדינה, יש לנו דגל, ארץ ישראל, באים עלינו לכלותנו בכל דור דור, אבל אנחנו מצליחים בזה, ופתאום בא הזין באוקטובר. ופתאום יוצאים כל סיפורי הרפש האלה, על ההנהגה שלנו, וברור, למי שברור מהיום הראשון, או למי שהתפכח אחר כך, ברור שהייתה פה בגידה, שילינג, לא הייתה בגידה כזו ever. גם יום הכיפורים לא היה ברמה כזאת, אוקיי? הטבח האכזרי, וכל מה שחווינו פה. אנחנו לא מסוגלים לתפוס את זה. אנחנו לא מסוגלים לתפוס שאלה בהנהגה, נקרא להם 17 פיצולי האישיות של רינת, כל הזמן ברקע, מאחורי הקלעים, בוחשים, מארגנים לנו מלחמות, מהנדסים לנו מגפות, משברי אקלים, משברי כלכלה, צריך כסף דיגיטלי, למה? כי המזומן, הפשיעה גוברת, והם עושים שימוש במזומן, כל מיני סיפורים הם מעלים למודע שלנו, בשביל שנקבל את המאפיה ששולטת בתת מודע, שזה ה-17 פיצולי אישיות שגרמו כת השטן, או שזה ההנהגה הישראלית, קרי, שנייה, כנסת, בתי משפט, אתה יודע, שלל הזה, כולל, בוא נגיד, עולם התקשורת, או המדיה, והתעשייה בישראל, בנקאות כמובן, ששולטים פה ביד רמה, והדבר האחרון שמענו אותם זה החירות שלנו. אז אנחנו צריכים להתפכח, כמו שרינת צריכה פתאום לראות, וזה מטלטל, לראות שעשו עליה ניסויים ופרקטיקות נוראיות, ובעצם יש 17 בנות בתוכה, למטרות שונות עבור הכת, אוקיי? כך אנחנו צריכים להתפכח, ואתה יודע, שלשום, אני מדבר על זה כבר שנים, פחות או יותר למי שמוכן לשמוע, אנחנו חייבים להתפכח ממה שעושים לנו פה, כי אנחנו חיים עם פיצולי אישיות בתת מודע, שקובעים לנו את המודע, ואנחנו לא יודעים במודע, איך יכול להיות שזה ככה? איך יכול להיות שזה ככה? אבל ההסברים לא נמצאים במודע, הם נמצאים בתת מודע, הם נמצאים בדארק ווב, הם נמצאים ב-17 פיצולי אישיות. זה שופך אור. עכשיו, אחרי, זה היה אחד, אחרי שאתה מזהה שזה מה שעשו לך, או לנו, אוקיי, תלוי עם רינת או קולקטיב ישראלי, מה אז אתה עושה? כי שלב ראשון זה לזהות את התהליך הזה, שעברנו אותו, אתה יודע, אפשר לקרוא לו 2 אפשר לקרוא לו 77 שנה, אפשר תשים קו איפה שאתה רוצה, אבל תהליך מסוים שעברנו אותו, שהרסו לנו את התודעה. אחרי שאתה מזהה את התהליכים האלה, ומזהה מי עשה את זה, מה עושים? זה הדבר השני. והוא לא פחות חשוב. נכון שהראשון זה לזהות ולדעת מאיפה זה בא, ואז לזהות את הרע, לסור ממנו, שעל זה נדבר, ואז לעשות טוב, אבל בשביל לסור מרע... אני רוצה רגע לעצור אותך, ואיכשהו לסדר את הדברים, להסביר לך מה אני הבנתי, מה אני שמעתי, כדי שאתה תבין מה לא הבנתי. בעצם ממה שאתה אומר, גם בפרק הקודם, יש לנו איזשהו חוסר רצון להכיר במציאות, לחיות באותה אשליה שהיא רינת. למרות זאת, חלקים בתוכנו חיים במציאות, המציאות אכזרית, אנחנו לא רוצים להיזכר בה, אבל מישהו יכול להחזיר אותנו למציאות, ולהגיד לנו, אני באמת הכוח, אני באמת הסמכות, אני באמת מה שזה לא יהיה. ויש פה אפקט, כמו שאתה אומר, של היכולת להכיר במציאות, היכולת לחיות במציאות, ולא לחיות באשליה הזאת שאנחנו בורחים אליה לרינת. ויחד עם זה אתה מחבר את זה לטבע האנושי, שבעצם עושים את זה לאנושות כבר, מקדמי דנא, זה שיטה, זה שיטתיות, ובאיזשהו מקום אתה בא ואומר, אם אנחנו נבין או את השיטתיות, או שיטה שתחלץ אותנו מהיכולת שלהם, למשול בנו, באישיויות שלנו, לנצל אותנו, אנחנו נוכל אולי כחברה, בטח כאינדיבידואלים, לעשות איזושהי התקדמות. אם אני מבין אותך so far. כן, למעט, אני חולק עליך, ואתה תבין למה, זה לא הטבע האנושי. אני לא רואה את זה כטבע האנושי לעשות דברים כאלה. אוקיי. אוקיי? אני אומר, זה הטבע. זה התערבות, תראה, הכל יכול להיכלל בתוך האלוקות, או בתוך הבריאה, או בתוך הטבע, בסדר. כמו שעכשיו, לא יודע, נמר צד איילה, זה אכזרי, אבל הוא רעב, אז אתה יודע, זה גם כלול בטבע, אבל אני לא מדבר על זה, כי בני האדם גורמים סבל מכוון מסדיזם. עכשיו, כשאני אומר בני אדם, זה בני אדם שכבר שינו אותם לעשות את הדברים האלה. תינוק שנולד, הוא לא נולד כזה, אוקיי? אתה תלוי לאן תוביל אותו, כך הוא יתפתח.
תן לו מסביבו טבע ובעלי חיים והרמוניה, הוא לא יגדל להיות סדיסט, אוקיי? או מזוכיסט, אבל תוביל אותו, או תחנך אותו, תתכנת אותו להיות סדיסט, הוא יהיה סדיסט הכי טוב. תתכנת אותו להיות לידר בכת השטן, זה מה שהוא יעשה הכי טוב, והוא ילמד אחרים לעשות את זה. ולכן אני לא חושב שזה הטבע שלנו, של בני אדם, אלא זו התערבות קדומה מאוד של כוחות, אני לא יודע בדיוק מה הם, אפשר לדבר על זה, אבל אני אומר, אני לא יודע, כמו שהרבה לא יודעים מה הם בדיוק הכוחות האלה, אבל הם לא כוחות טובים, זה לא כוח שבא לעזור לנו, זה לא כוח שבא לעשות טוב, זה כוח שבא לשלוט, לשעבד, לתכנת, לגרום סבל, זה כוח סדיסטי. ואולי הוא נלחם בנו, אולי הוא נלחם באלוקות, אולי הוא נלחם בטוב שיש כאן, אבל זה הכוח, ואנחנו צריכים להתעורר על החיים שלנו, לפני שאנחנו, אתה יודע, איך לומר, מאבדים את הכל, מאבדים את הכל. תראה, ירון. אני הייתי רוצה לשאול את זה יותר ברמה האינדיבידואלית, נאמר, ואני עכשיו צופה בזה, ואני רוצה עכשיו לרכוש כלים, שתיתן לי כלים כדי להבין מה עושים לי, מה עושים עליי מניפולציות, מנצלים אותי, אפילו במערך השיווק של סלקום, לא משנה באיזה חברה, זה כזה בפנים. הם משתמשים בשיטות האלה כדי להחזיר את הלקוחות שוב, לשכנע אותם במוצרים, זה קיים בכל מטריה שאתה תרצה, בין אם אנחנו נכיר בזה או לא. הם עושים מניפולציות, בעצם באופן כללי יש מנגנון עצום של מניפולציות על בני אדם, ופה אתה אומר, יש גם מקצועיות, יש כתות קבוצות שהן מתמקצעות בנושא הזה, מעלות את זה לרמות מאוד גבוהות של ניצול אנשים, עד לרמה שהאנשים האלה יהיו חייבים לחיות באיזושהי פיצול אישיות בין הנקודה שבה הם היו מנוצלים על ידי הכת, והוא ייתכן שעדיין מנוצלים פה ושם, ובין החיים הנורמטיביים שהם מעמידים פנים, שהם אדם נורמטיבי, רינת לצורך הדוגמה, או מדינת ישראל לצורך הדוגמה, אנחנו בסדר בזמן שהמערכות שלנו מנותקות בדיוק. לגמרי, ואנחנו בעצם אין לנו ברירה מבחינה נפשית, אלא להעמיד פנים או לחיות באותה רינת, שהיא חיה בשלום עם זה שהכל חרא, והחיים שלה חרא, והיא סבלה ונוצלה, ומה שזה לא יהיה, והיא עדיין סובלת ועדיין מנוצלת, אבל היא צריכה ללכת למכולת, היא לא יכולה להגיע למוכר במכולת ולהגיד לו, תשמע, אנסו אותי אתמול, אני רוצה ביצים. היא לא בדיוק. יכולה. זה כמו, אתה יודע, סתם דוגמה, אילון מאסק הולך למכולת? כנראה שלא. הנסיך צ'ארלס, או איזשהו נסיך, לא משנה, אנדרו, לא אכפת לי מי, הולך למכולת? כנראה שלא. ביבי הולך למכולת? כנראה שלא. זאת אומרת, יש אנשים שהם לא הולכים למכולת, כי מישהו הולך עבורם, אוקיי? עכשיו, אלה בדרך כלל במרכז הכוח, הם אלה שמהווים את המשקל העיקרי על מאחורי הקלעים, על התת מודע הקולקטיבי שלנו, אוקיי? במודע לא משנה מה התקשורת אומרת או מה הם אומרים בתקשורת, וזה כולל בכלל זה גם פרסומות של סלקום, נתת דוגמה, או כל דבר אחר, כן? אבל הם משפיעים על התת מודע הקולקטיבי שלנו, כבני אדם שחיים פה בארץ ישראל, על אדמת ארץ ישראל. תראה, יש כאן שקר על שקר על שקר על שקר, שקשה, אתה תמשוך חוט, שזה מה שאני עושה עכשיו, אבל אתה יודע, זה יכול להיות גם שידור או תוכנית של 10 שעות, שתבין, לא כי אני מלא כרימון, אלא כי החיים מלאים כרימון, ואתה מושך אחד, קצה חוט, והוא קשור לעוד חוט, לעוד נושא ועוד נושא ועוד נושא. אז השקרים שאנחנו חיים בתוכם, זה שקרים, זה כאילו מערכת שקרית רבודה, והיא נמשכת כבר המון שנים, היא הולכת הרבה שנים אחורה, קשה מאוד לפרום אותה, קשה מאוד להסתכל עליה, אבל אם לא נעשה את זה, אתה מבין מה החלופה? אם לא נעשה את זה, פשוט ימשיך להיות יותר ויותר גרוע, עד אובדן מוחלט של מוסריות, ושל יכולת בכלל לקיים את עצמנו. אנחנו נהיה לגמרי תלויים ובתלות בגורמים חיצוניים. וכך המערכת בנויה, במיוחד בשנים האחרונות, עם כל ה-World Economic Forum, וכל החבר'ה האלה שמנסים לנהל את החיים של כמה שיותר אנשים, בכמה שיותר ארצות / מדינות,
זה שאנשים יהפכו תלותיים בהם. זאת אומרת, אם עכשיו ביל גייטס משתלט על רוב האדמות החקלאיות בארצות הברית, והוא לא רוצה לגדל שם מזון, או אתה יודע מה, הוא יגדל מזון, אבל מזון מרוסס, מהונדס, עם mRNA וכל השיט הזה, אוקיי? ואז כל מי שאוכל את החסה שלו, אז יהיה לו גם צ'יפים בגוף, או סתם ננו-טכנולוגיה, או mRNA, whatever. אנחנו בעצם מעניקים סמכות למישהו חיצוני לשלוט בנו באמצעים שאנחנו אפילו לא קשה לנו בכלל לתאר, כי הם, אני אומר הם, אלה בתת מודע הקולקטיבי שלנו, מושכים בחוטים כבר הרבה מאוד שנים, וזורקים עלינו כמו במופע קסמים, תסתכלו על זה, תסתכלו על זה, תסתכלו על זה, אבל בינתיים ההחלטות החשובות, ה-90% של התת מודע, ממשיך כסדרו, כי אנחנו חיים את ה-10%, ואנחנו כל פעם זורקים עלינו איזה מופע אחר, איזה סקופ אחר, איזה משהו צהוב אחר, ואנחנו מתעסקים בזה, במקום בעיקר, והעיקר זה, איך לומר, אולי כמטאפורה אני אגיד את זה, שזה לא יישמע חריף מדי, ללכת ולרסק את הכנסת, ללכת ולרסק את בג"ץ, וללכת ולרסק את כל הבניינים הפיזית של התקשורת בישראל, התקשורת המיינסטרימית. תראה, אני רוצה לתפוס אותך רגע צעד אחורה. רק מטאפורה. אני יודע מטאפורה, אבל אני רוצה לתפוס אותך צעד אחורה מאחורי המטאפורה הזאת. בעצם, בהסבר שלך, יש אותנו, אנחנו לכאורה האנשים הבסדר, שגודלנו בסדר, ויש כאילו קבוצה אחרת, שהיא המנצלת, היא הרעה, היא תמנע מאיתנו מזון, אם זה בדוגמה של ביל גייטס, היא מפעילה בג"ץ, מדינה, ממשלה, והם קבוצה אחרת. ואני רוצה לקחת את הפרספקטיבה הזאת רגע צעד אחד אחורה, ולהגיד, אני אינדיבידואל, אני לא עם, אני איש אחד, אני ירון, ואני עכשיו יושב מול הוידאו עם שי דנון, ואני רוצה איזה כלי, לרכוש מאותו וידאו, להרוויח לי איזה וידאו, שיעזור לי לא ליפול קורבן באיזה מוצר שהוא לא נכון, כי הם עושים עליי את המניפולציה הזאת, או נגיד, אני אבא לילדים, ואני רוצה לתת לילדים שלי איזשהו כלי, להבין את המניפולציות. ואני חוזר לוידאו הקודם, אתה בא ואומר, תקשיבו, תנסו להיות מודעים למציאות, תנסו לחפש את דרך האמת, גם להגיד את האמת, גם לשים לב, ככל שאתם יותר תגידו את האמת, אתם יותר תשימו לב לאותם אנשים שלא אומרים את האמת, כי את מתפתחת אצלכם מודעות וחשיבות לאמת. משהו מהכלים האלה ברמה האינדיבידואלית, או שאתה רואה את הפתרון רק בצורה קבוצתית, שכל הקבוצה תקום על עצמה ותחליט שהם זורקים את הפסל של פרעה, לצורך הדוגמה. תראה, השיר אומר, פתאום קם אדם. כן. זה לא עם. אחרי זה הוא עם. אבל זה חייב להיות אישי קודם כל. אז מה שאני התחלתי איתי, אצלי, לפני, לא יודע, 20 שנה, 30 שנה, 40, לא משנה מתי, ואולי יש מישהו שהתחיל ממקום אחר, דרך אחרת, ואתה התחלת ממקום אחר, בזמן אחר, דרך אחרת, הלוואי, אני מייחל ומייחל לנו להיפגש ולהיות עם, באמת, שהולך ביחד, ועושה טוב, ושר מרע, אוקיי? עד שזה יתרחש, אנחנו חייבים לעצמנו ולמשפחה ללכת בדרך הזאת שאתה עכשיו אמרת, תן לי כלי, תן לי מה לעשות. עכשיו, יש לי הרבה כלים לתת לך, אני לא יודע מאיפה להתחיל, אבל אם אתה רוצה נגיד משהו טוב למשפחה שלך, אתה מקבל היום, נגיד, מים מותפלים לברז, אתה שותה מים מותפלים. מה זה מים מותפלים? אתה יודע, מה זה מים מותפלים? זה מים מהים שהוציאו מהם את המלח והוציאו לכלוך, ניקו אותם, בסדר? והוסיפו להם עוד משהו כמו 100 כימיקלים, בשביל להפוך אותם לשיטתם ולדרכם ולהגדרתם, לראויים לשתייה, אוקיי? ואז נותנים לך את זה בברז, ואומרים לך, זה טוב, נתנו את החותמת. עכשיו, אתה רוצה, כדאי לך את זה לשפר. אם אתה אומר, לא, אני סומך עליהם, אז אנחנו לא באותו דף. אבל אם אתה אומר, רגע, אני הבנתי שיש לי דברים לא טובים במים, מה לעשות? אז אתה צריך לנקות אותם, אתה צריך להחיות אותם. להחזיר אותם למצב טבעי שבו יש בהם מטען חשמלי, שלילי לצורך העניין, אבל הוא חיובי, כן? המינוס, כאילו אלקטרון לצורך המחשה של החשמל, פלוס מינוס. כן, אני יודע, זה אחת השיטות שלהם, שהדבר השלילי הוא חיובי, והחיובי הוא שלילי. בדיוק. ככה יצא בפיזיקה, שבמקרה זה הפוך. שהאלקטרון הוא מינוס, למרות שהוא עושה את כל העבודה. כן. אז, אתה יודע, בדיוק דיברתי אתמול עם הילד על
מי זה היה? גלילאו גלילי או ניוטון? לא יודע, שהתפוח נפל, נכון? זה גלילאו ניוטון. גלילי. ניוטון ניוטון. נפל עליו תפוח, לפי יפה, הסיפור. אז דיברנו, זה הסיפור. אז אמרתי לילד, יש סיפור, אתה מבין? הילד, הוא כבר מבין הוא שואל שאלה, הוא יקבל שתי תשובות, אוקיי? שזה מאוד יפה, אני חושב. זה כי, ואני אומר לו את דעתי, אבל אני אומר לו מה הסיפור. כי הוא יודע כבר, הוא בן 11 וחצי נגיד, הוא יודע כבר שלא הייתה מגפה, הוא יודע אנחנו חיים בהרבה שקרים, בהרבה סוגי שקרים, בהרבה רמות שקרים, והוא פה, לגלות את האמת, אתה יודע, זה סוג של הרפתקה, וזה משהו זה, הוא לא מקבל דברים כמובן מאליהם, וזה גם מאתגר אותי לפעמים, וגם את אמא שלו כמובן, אבל אני חושב שזה נפלא. בכל אופן, הסברתי לו על התפוח, ואמרתי לו, תבין, ההסבר הוא כוח משיכה. אז זה הסבר שהרבה חיים איתו. עכשיו, יכול להיות שהוא נכון, אבל יכול להיות שיש פה גם מגנטיות, שזה כוח אחר שפועל פה, והוא בעצם, כמו שאתה מגנט, אתה יודע, צפון לדרום, וחשמל פלוס מינוס, אז הם נמשכים אחד לשני. אז יכול להיות שהתפוח נמשך לאדמה בגלל מגנטיות. אני לא יודע, ואני גם לא פיזיקאי, יכול להיות שאני טועה בהסבר הזה. אבל אני רק רוצה להגיד לו, שהוא צריך לחקור בעצמו. כי עבדו על אבא במשך הרבה שנים, אז אבא גם לא יודע. ויש לבדוק את הדברים. וגם בבדיקה אפשר לטעות, צריך להישאר עם ראש פתוח. הכי טוב אבל שהילד לא עוסק בדברים האלה, אלא במה שאתה רואה פה מאחורה, במוזיקה, במוזיקה. זה הכי טוב, זה הכי טוב. אנחנו לקראת הסוף של ההקלטה הזאת, ואני שם לב, אני די מסכם, ואני אתן לך להגיד כמה מילים, יש פה איזה ריקוד סביב האמת והשקר. זאת אומרת, השקר הפך להיות דבר כל כך נפוץ, וכלי מצוין בידיים של מניפולטורים, ואנחנו בעצם נלחמים באיזושהי מידה מסוימת על האמת, ואתה הלכת למקום המאוד כנה, ואמרת לבן שלך, תשמע, לא בטוח שאבא יודע את האמת. ובוא תסכם כנ"ל את גם, הפרק אתה יודע, הזה ונמשיך להקלטה יש שם הבאה. מפה, אתה רואה את זאת, אתה רואה את זה? כן, אתה רואה? זה מפה של עולם שטוח, אוקיי? כן, עכשיו, העולם הוא כדור, זה תיאוריה. כן, כן. העולם הוא שטוח, זה תיאוריה, יש פה גם, אז הוא זה מקבל את תיאוריות, שתי כן. הגישות האלה. כן, הוא מקבל את שתי הגישות האלה. טוב, אז אנחנו נעבור לפרק הבא.